עוגה לכבוד שבת. כתבה ריקי זקן. אבא עשה עוגה לכבוד שבת. עוגה יפה. אבא עשה עוגה עגולה, שוקולד מלאה. למטבח נכנס לו חיש, במטבח רק הוא, אין איש. יפשיל השרבוליים, סינר לבש אחת או שתיים, ועבד בשתי ידיים. ויש לו שיר מיוחד לשבת מיוחדת, יש לו שיר מיוחד, אבא שר לו בשקט. שר וממתין, ממתין ושר, ועוברו דקות או דקותיים. והעוגה מוכנה כערף עין. עוגה עגולה, שוקולד מלאה. עוגה יפה, אבא עפה, לכבוד שבת.